Hi, my name is Sapir. I'm a Sifu in Southern Praying Mantis, Kung Fu, Jukum Tempe Tong Wong Pai, my Sifu, Henry Pui, rest in peace. Because it's right there. You see? I don't need to worry about his face. It's his problem. Okay? Right now I am worried. It's Stefan. But in real life, I'm going one, punch the other one, two, three. Okay? So you need to go through that. Every time that you go with your hand, then later we use a lot of fingers, cutting. So when I do this, I just cut here. Okay, it's very powerful if you go here and you train your fingers well. So here, same idea. Okay, just watch the face when we're doing it friendly now. But I need to go. Okay, I need to have the whole. Flow. Punch this one. Same thing. One, two. So I transfer my hand to the other side. I go through the face because it's right there. One, two. Okay? Do it soft so you don't go low. Boom. And, you know, on the way because the other hand, see what you stop me? When I do this, this might go very fast to this one. So if you go fast, don't be surprised if he's hitting you. Faster. Yeah. And fast is hard. Okay? So okay. Be careful. Okay, and we'll do the next one when don't confuse me. Yeah. Just do that, just that motion, a couple minutes, so you see that every time I go here, see? I'm going for this. This is like our main something that wanted to this do. Is what I see. This is what all I see is neck. I don't care about his hands. His hands are hit me, you know, say boom, boom. I want his face, I want his face, I want his jaw. I don't want to mess with his body. Okay? Because you guys are so strong. I'm so not strong. I don't want to be able, I don't want to start, you know, doing this. It's not gonna work. So I use here. I use here. I use here. I use here. Okay? So try to pass through here. Just don't do that very hard because the knuckles will do the job. Okay? And then we'll go to the... I just want to show my teacher it's not going anywhere. Well, it might be on the internet. You never know. עוד פעם, בואו נעשה סאבו. מוכנים? גון, אחל, צא. למה אתם עוזבים? We can do it here. I'm not taking it. I'm gonna show my teacher. The school. I'm going next month. כמה דברים שאנחנו עושים עם המרפקים שקשה לנו לתרגל, אני אתחיל עם זה. אני לא, אנחנו לא, עם מה שאנחנו לא מתרגלים, אבל למה אנחנו... שואפים עם הקטע הזה, ואז עם הירידה, ועם הסגירות האלה, שנבין מה אנחנו עושים בכלל. אז יש לנו כל פעם סוג של כוח, כשאני הולך לצד אחד, כשאני סוגר לצד שני, רואים כל פעם סוג של מעבר, גם הידיים, גם הידיים, גם הידיים, רואים? אני מעביר, אני שובר לכאן, זה אותו, זה הסוג כוח, אוקיי? פה כשאני למעלה, ואני מתעמת איתו פה, הירידה היא, אם עכשיו היה אגרוף למטה, כל ההגנה שלי הייתה צריכה להיות רק החזרה למקום, אוקיי? ברגע שחזרתי למקום והורדתי את היד, אז יש לי פה שליטה. לדוגמה, הנה כאן. רואים? השליטה הזאת זה מה שאני מחפש פה. כאן יש לי את השליטה הזאת שאני... כאן אני חזק. רואים? אני פשוט מחובר, עוד לא זזתי אפילו. אני מחובר פה. פה, פחות. אני צריך לתפוס פה, ועדיין אני אהיה פחות מפה. אז אנחנו מוצאים איפה הנקודה הזאת. כל פעם שאני סוגר, רואים? זה המובמנט של הגוף, התזוזה של הגוף, אני זז.
אני לא יכול לעשות את זה, כי אז אני עדיין ייפגע, אם הוא יהיה חזק. והוא יהיה חזק בקרב. ואם אני אזוז ואני תרגיל אזוז עם הגוף, גם אם הוא יהיה חזק, הוא יעבור אותי, הוא ייתן לי את התרגיל הבא. הוא יעבור אותי, הוא ייתן לי את התרגיל הבא. אוקיי? הלאה, אנחנו ממשיכים. מפה, הירידה שלי אמרנו, זה הסוג של הכוח שלי, וזה הסוג של הכוח, ובסיומת, רואים? אני עובר לשמאל, עוד פעם, זה לא רק זה, אלא זה. זה. ואז תראו איפה אני. ירדתי לפה. אז השגתי גם את הסוג כוח, וגם הנעילה, כדי לחזור חזרה. בסדר? עכשיו, בזמן שאנחנו, תכף אנחנו נתרגל, אני רוצה פשוט שלא נשכח, כל פעם זוג אחד, שתי דקות על הסג. בסדר? כל פעם זוג אחר, אני אגיד לאיזה זוג לגשת. על הסג אתם עושים כל אחד שתי דקות, זה דקה-דקה. פשוט לתת אגרופים, אם זה הסג, אוקיי? אני נכנס בזוויות האלה, או בזוויות האלה. אני רוצה לחזק את הפיניקס, כל אחד בהתאם למה שהוא יכול. בסדר? תודו לא לשבור את האצבע, אבל אתם יכולים לתת חזק בהתאם לכל אחד שהוא משהו יכול. אוקיי, עוד תרגיל שחשוב, שגם אין לנו הבנה בו, זה זה. כל פעם שאתם עושים את זה, אתם למעשה סוגרים, מחפשים. המורה שלי קורא לזה, אני זורק חכה. זורק חכה. זה ההתקפה שלי למעשה. אם אני בא לפה, אומר לו, לא, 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 לא. הוא, זה לא, רואים? את זה? עכשיו, אם זה העין שלו, זה מספיק בשביל לעשות הנזק הזה. אוקיי? זה כל מה שאני רוצה להשיג בזה. ראיתם? זה הנשק הזה. תסתכלו איך אם זאת היא באה, אני תופס אותו. אם זאת היא באה, אני תופס אותו כי אני מותח, זה הגנה. ואני זורק לפה, זה העיניים, בגלל שאני בא מלמעלה. אוקיי? לכן גם המשיכה של הבטן, רואים איפה הוא ואיפה אני. הרבה יותר קרוב אליו, לא בגלל שהוא ארוך ממני לצורך העניין, בגלל הדיפ קוואד אני ארוך ממנו. אוקיי? אז פה זה חשוב גם למצוא כל פעם שאני זורק את זה, לזרוק את זה פנימה ואת זה החוצה. זה התרגיל שאחר כך תוכלו פה. רואים? כל מה שאני צריך זה רק המגע הראשוני. הופ! מפה יש את הקונג פו. אוקיי? זה אחד. שתיים, זה זה. כשאני כבר הגעתי לפה, או שהגעתי לפה, או שהגעתי לפה, כל מה שאני צריך זה לסגור. סתכלו, זה סגירה אחת, וזה סגירה שנייה, ואני די השתלטתי על הבן אדם. אוקיי? שוב פעם, כל מה ש... רואים את זה? זה בנמוך, ואם שמתי ידיים, אחד, זה מפה וזה מפה. זה מה שאני עושה לפני שאני מורים את הידיים למעלה. זה מה שאני עושה בקאט. אחד, זה הקשה. שתיים, תפסתי משהו. אם תפסתי משהו, אני זה, אנחנו קוראים לזה, לוקח לו את האף, מדביק לו אותו פה חזרה. אוקיי? עם הלב. סמוש פייס. בסדר? כל פעם שאנחנו עושים את זה, זה למעשה הרבד. רואים איפה אני? רואים. זה הכוח שלי. בסדר? קשה לתרגל את זה, כי אנחנו קופצים על הבן אדם, אני פה. רואים? מקסימום אני בא לפה. אוקיי? אם אני עושה את זה במציאות, אני בדרך כלל בא לפה, וגם אם אני פה לפה זה לא נורא, יש לי בדיוק את ההמשך. תמיד הידיים שהן הפוכות, יהיה לי את ההמשך, קצת שני. אוקיי? כל הזמן זה ההמשכיות. זה מה שאנחנו עושים פה, כל התרגולים האלה. אז אם תפסתי בהתחלה כאן, רואים? זה לעין, ואז אני יכול מונדיבולה, זה. האגודל, אני יכול לעשות את זה. אז עשיתי אחד, לא פגעתי בעין, הנה זה השני. ואם עשיתי אחד, לא פגעתי. הורדתי, זה תפס לי משהו. אוקיי, הוא תורגל, הוא לא רואה כלום גם ככה, זה לא... זה לא רואה, לא מרגיש. אוקיי, בסדר? אוקיי, עכשיו, אחרי שטיפלתי בברק, הוא לא רואה כלום, תקשיבו מה אתם עושים. אני עושה סך הכל אחד, אני רוצה לסגור עליו, להוריד את הידיים שלו ממני. רצוי לעשות את זה, אבל לא בהכרח שתצליחו, יכול להיות שזה יברח. אבל בכל מצב אני סוגר כמו ג'ומנדר. רואים, לא משנה מה שקרה פה, ג'ומן זר. ואז, שמאל, ימין. בסדר? תראו איפה הידיים שלו. תשתדלו לא לפגוע בו, כמו שאני פוגע בברק, אנחנו מקצוענים. אז תעשו את זה רק. אחת, שתיים. בסדר? מי שיש לו את זה, שימשיך גם שלוש. תרחיק אותו. תלימה. Okay.
הנה, יאללה, רדו. רדו, אחרת יהיה פה בלגן. יש פה איזה 15 תלמידים צריכים להגיע, זה לא, לא יעבוד. הלאה, שזה יהיה לכם שומע. אוקיי, קצת. אז כשאתם באים עם שתי ידיים, עכשיו יש לי אופציה גם לפתוח עם היד הזאת וגם למשוך עם היד הזאת. יש לי פה הרבה אופציות. ואני סוגר עם הרגל. אוקיי? בואו נעשה את זה ביחד רגע. ואני כרגע רוצה צעד קטן, ואת זה לשחרר. הוא בא מלמטה, הוא גם לא רואה אותי כי אני כאן. אוקיי? אז מה שזה, למה זה כל כך יעזור לי? מפני שאז אני חייב לשבת על זאת. אני לא יכול לרמות ולהיות במקום אחר. אז אני רוצה פשוט צעד קטן, שאני אוכל פה לתת את הבעיטה. פה אני יכול לתת את הבעיטה, אני יכול לסגור עליו אם הוא בועט. כי לא תמיד אני אתפוס את הבעיטה שלו בזמן, אבל אם סגרתי, לפחות אני לא מקבל במפסעה. עכשיו פה, עם הידיים, אם יש לי שתי מגע, אם זה לא נכנס, זה נכנס. אז הוא יודע, אבל אם הוא לא יודע והוא מוסיק את זה חזק, הוא לא יכול להתנגד. אז אני מצא את הכוח הזה עכשיו, כשהוא נותן לי את המכה, אני מוריד זה פה, כפה מטה, ואז אין הרבה כוח, וגם זה פוגע, אני יכול לפגוע במקום קצת יותר רגיש. המקום האסטרטגי הוא דווקא פה, הוא דווקא פה, על המרפק. כי מה שקורה, תביאי את הגוף, רואים, אני מושך את זה, זה נותן לי הוק. אוקיי, וזה יקרה אצל כולכם, ברגע, או אצל כל לוחם, שטיפה קימר את המרפק, אוקיי? עכשיו יש את האופציה שהוא יבוא וזה אני לא רוצה להתמסר, אני לא רוצה להיות פה לצורך העניין. אז או שאני בא ואני מרים לכאן, ואז זה מה שעשית מקודם, או שזה לחילופין בא מהצד הזה, ואז זה גם כמו שעשית מקודם, וזה די יתחבר לכם. ושוב, אני רוצה עכשיו לתרב אתכם פנימה, מפני שהעבודה שלנו, גם אם אני עם עליים סגורות, אני פה אמור לראות בדיוק מה קורה, והוא לא אמור להיכנס אליי, אוקיי? בגלל שאני עובד עם סטיקי אנד. אז אני רוצה ללמד אתכם איך להיכנס כמה שיותר לפה, ואז אני יכול לעשות את הנזק הזה גם לכיוון המפסעה, גם עם הרגליים, ברכיות, גם עם הידיים. מאוד מאוד קל לעשות פה נזק, אוקיי? אז מה שאנחנו עושים זה, הוא יכול לבוא מן המעצל, ואז אני פה. אני בפנים, אתם שתיים, אני שומר את זה. אוקיי? אני פה. מה שעשיתי זה אחד, לא נעשה גלעת. אחד, שתיים. או לחילופין, אם לא היה שתיים, אני פשוט פוגע בו, עם זאת. כבר אין מה להגיד שם. אבל בכל מצב אני הולך לשם. אז אני מרים רגליים עכשיו, עוד, מרים את העמידה ברגליים פחות עקרונית כרגע, אם אתם עומדים שמאל או ימין. כי שאלו אותי מקודם. מה שעקרוני לדעת, זה כשאני עומד פה, יש לי יותר כוח לכאן, וכשאני עומד פה, יש לי יותר כוח לכאן. אין לי לכאן. אוקיי? אבל לא קרה כלום אם אני באתי עם זה. זה טוב, רגע, שנייה, באתי עם זה, לא קרה כלום, כי אני עדיין במרכז, אוקיי? עכשיו, תשתדלו לא להשתמש עדיין בסכין, אלא באמה. ואז אני בא עם הסכין או עם היד, היא עוד לא התמסרה, היא עוד לא התקשתה אפילו. היא רק טיפה נהייתי. לא פגעתי עם זה, אני לא מכוון עם זה. ואם אתם באים על זה, זה היה נוח, אוקיי? במיוחד אלה שבאים מהרחוב, הכפות האלה של הרחוב לאט, אותו דבר, אני נופל פה על השריר, וזה מחליק לתוך המרפק שנותן לי את המקפצה לצד שני. אוקיי? אז זה אמור לצאת לכם ככה, אתם כבר פה. היד השנייה כרגע שומרת כדי שאני אוכל לתרגל. אחר כך הוא יכול לבוא אחד, שתיים, ואני שומר לו על הפנים. בסדר? ואז נלמד איך ממשיכים לפה, כי זה מתבקש. ראיתי שאתם חלק מכם לא ממשיכים, בכיף, אז... בואו נעשה רק את האחד, שתיים. עכשיו אפשר להטעות, סליחה רגע, עוד שנייה. אפשר להטעות ולהביא ישיר, ואז אני פשוט יוצא הצידה. אוקיי? זה יעבוד גם לימין, גם בשמאל. זאת אומרת, אני יכול לבוא הצידה, ואני יכול לבוא כשהוא בא מבפנים. אותו דבר בימין ואותו דבר בשמאל. אוקיי? אני רוצה גם להספיק עם המכשיר, אז כמו שהבטחתי, אני רוצה עכשיו עוד שיטה אחת להיכנס פנימה, ואולי יהיה לכם קצת מוזר. זה להביא את האגרופים דווקא אליי, אוקיי? מה שאני עושה זה אני מושך את האגרוף אליי. נכון, שהוא נותן לאט. כן, כן, עכשיו אני רגע לאט. אני, מה שאני עושה זה אני מושך. פשוט אם אני עושה את זה לאט, אתם אומרים, זה לא עובד. כל מיני מראה שזה עובד, ואחרי זה אני מראה לכם את זה לאט, כי זה לא קוסם. אחד, והוצאתי אותו. זה מה שיהיה לכם קשה, ויכול להיות שנצטרך פשוט לשבור את זה בתרגיל כזה, שאתם פשוט תבינו את הקטע שאני עושה פה עם ההפיכה. זה קורה נורא נורא מהר, אבל זה מה שאני עושה, ההפיכה הזאת. ואז אני חוזר פנימה. אז אם יש שני אגרופים, הוא כמו סוג של מתאגרף, כל מה שאני עושה זה רק סוגר על המרכז שלי, כמו ריטלטור, והוא מנסה להכניס לשם המקל.
וזה מה שקורה בגדול, כי כשהוא נכנס, זה כל מה שאני צריך לעשות. עכשיו, יש גם עבודת מותם. אז כל פעם שאני עושה את זה, אני למעשה כבר פיניתי אותו. וכשהוא חוזר ואני עושה את זה, גם פיניתי אותו. עכשיו, אם אני סוגר, גם קשה לו להגן. אוקיי? אז מה שאני עושה זה 1, 2, מפנה, מפנה, ונכנס. ההמשך של זה, מי שכבר חווה את זה ומרגיש טוב, שיכנס לעמדה הזאת, כי פה יש לי גם את האגרוף עם קונטרה, אוקיי? וגם את העמידה בשביל להמשיך עם הרגליים. אז כל מה שאני עושה, 1, 2, ונכנס פנים. היד אחת בפנים, יד אחת בחוץ. גם בקראטה, גם בכל הסגנונות, עכשיו אם אני אקח את זאת פנימה ואת זאת החוצה, יהיה פה נזק. אוקיי? אם אני רוצה ללכת על הפלה, אני פשוט מפה כבר עם המרפקים מאוד קרובים לגוף, לא יהיה לי בעיה מפה להפיל אותו. אני כבר איפה אני? אז כל הכוח שלי כבר כאן. ואם תפסתי, הוא כבר שלי. אוקיי, אז אני ארוץ עם זה קצת מהר, אז 1-2, מה שאני עושה עכשיו זה רק סך הכל עושה סיכום כללי, שאתם יכולים לתת איזה אגרוף שאתם רוצים מבחינתי כרגע, כי אתם גם באתם מבפנים וגם באתם מבחוץ, אוקיי? וזה גם נכון לימין וגם נכון לשמאל. אם קלטתם את החוקים שאמרתי, הנה, יצאתי לפה, סגרתי את הרגל הזאת, יצאתי לפה, סגרתי את הרגל השנייה. משתי סיבות עיקריות, אם תזכרו לפחות את זה, אחד, שהכוח שלי עכשיו יהיה איפה שאני צריך אותו, אוקיי? שתיים, אני מגן בפני הביטה שלו וגם בונה לעצמי ביטה. או מה שעכשיו אנחנו עושים, אז אם למשל עשיתם את זה, אם הייתם כבר נכון, ההפלה מאוד מאוד פשוטה פה, אוקיי? כי כבר אני שם. אז אני אעשה את זה רגע יותר מהר, אז סתם דוגמה, עשינו את זה, אז אני כבר פה עליו, כי הרגל שלי כבר נצמדה אליו, בוא רגע עכשיו, דוחיתי קצת, אחד, רואים איפה הרגל? כל מה שאני צריך לעשות זה זה ואני כבר עליו. פה אני יכול, או בעמידה או בהפלה. אוקיי? אני מעדיף את ההפלה ולהרחיק אותו ממני, אז אחד, שתיים. אתם יכולים להשתמש, זה טוב לשמור כי אני רוצה שליטה על מה שהוא יעשה הלאה. שוב, כמו סטיקים. תעדיפו, תעדיפו, לא משנה אם נתתם פה אגרוף או לא, ואם עשינו את זה, תעדיפו עם המרפק ולא עם היד, כי את היד אפשר לתפוס. ואם אתם לא עושים מרפק ואתם הולכים על הראש, פשוט מפה, מאוד מאוד קל להפיל. תפסתם את היד, גם סבבה. שימו לב את הזביר, נציג לפניכם את הקאטה.
נתן ספיר מציג לפניכם את הקאטה. ניתן לשתק את היריב שלכם בתוך מספר שניות, זה לא משנה לגובה, לגיל או למשקל של היריב. לפניכם נציג את הקאטה של ספיר, הברוסני הישראלי.